מדידות הזמן הראשונות היו תצפיות על מחזורים של עולם הטבע, שהשתמשו בתבניות שינויים מיום ללילה ומעונה לעונה כדי לבנות לוחות שנה. מדידות זמן מדויקות יותר, כמו שעוני שמש ושעונים מכניים, נוצרו לבסוף כדי למסגר את הזמן בצורה נוחה יותר. אבל מה בדיוק אנחנו מודדים? האם זמן הוא משהו שקיים פיזית? או האם הוא רק בראשנו? בהתחלה התשובה נראית ברורה. כמובן שזמן קיים. הוא כל הזמן מתקדם סביבנו, וקשה לדמיין את היקום בלעדיו. אבל ההבנה שלנו של זמן התחילה להפוך למסובכת הודות לאיינשטיין. תיאוריית היחסות שלו אומרת לנו שזמן עובר עבור כולם, אבל לא תמיד עובר באותו קצב עבור אנשים במצבים שונים. כמו אנשים שנעים קרוב למהירות האור, או חגים סביב חור שחור סופר מסיבי. איינשטיין פתר את הגמישות של הזמן על ידי שילובו עם החלל כדי להגדיר את הזמן חלל, שיכול להתעקם, אבל מתנהג בדרכים עקביות וצפויות. נראה שהתיאוריה של איינשטיין מאשרת שזמן ארוג לתוך מארג היקום. אבל יש שאלה גדולה יותר שהיא לא פותרת. למה אנחנו יכולים לנוע בחלל בכל כיוון, אבל דרך הזמן רק בכיוון אחד? לא משנה מה אנחנו עושים, העבר תמיד באופן עיקש מאחורינו. זה נקרא חץ הזמן. כשטיפת צבע מאכל נזרקת לתוך כוס מים, אנחנו יודעים באופן אינסטינקטיבי שהצבע ייסחף מתוך הטיפה ולבסוף ימלא את הכוס. דמיינו שאתם צופים בהפך מתרחש. פה אנחנו נחשוב שהזמן נע אחורה. אנחנו חיים ביקום בו צבע המאכל מתפשט במים, לא יקום בו הוא נאסף. בפיזיקה מתאר זאת החוק השני של התרמודינמיקה, שאומר שאי הסדר במערכת, או אנטרופיה, יגדל במשך הזמן. מערכות ביקום שלנו נעות מסדר לאי סדר, וזו התכונה הזו של היקום שמגדירה את הכיוון של חץ הזמן. אז אם הזמן הוא תכונה כה בסיסית, היא צריכה להיות במשוואות הכי בסיסיות שלנו שמתארות את היקום, נכון? יש לנו כרגע שני סטים של משוואות ששולטות בפיזיקה. היחסות הכללית מתארת את ההתנהגות של דברים מאוד גדולים, בעוד פיזיקה קוונטית מסבירה את הקטנים מאוד. אחת המטרות הגדולות ביותר שלנו בפיזיקה התיאורטית במשך חצי המאה האחרונה, הייתה לשלב את שתיהן לתיאוריה אחת בסיסית, הנקראת תיאוריה של הכל. היו הרבה ניסיונות, אף אחד מהם לא מוכח, והם מתייחסים לזמן בצורות שונות. ואפילו תיאוריה אחת שנקראת משוואות ווילר-דוויט לא כוללת זמן בכלל. כמו כל התיאוריות הנוכחיות שלנו של הכל, המשוואה הזו היא ספקולטיבית. אבל כניסיון מחשבתי, אם היא או משוואה אחרת נטולת זמן הייתה מסתברת כנכונה, האם זה היה אומר שזמן לא קיים ברמה הכי בסיסית? האם זמן יכול להיות סוג של אשליה שנוצרה על ידי המגבלות של הדרך בה אנחנו תופסים את היקום? אנחנו עדיין לא יודעים, אבל אולי זו הדרך הלא נכונה לחשוב על זה. במקום לשאול אם הזמן קיים כתכונה בסיסית, אולי הוא יכול להיות קיים כתכונה נובעת. תכונות נובעות הן דברים שלא קיימים בפיסות בודדות של מערכת, אבל קיימים במערכת ככלל. לכל מולקולת מים בודדת אין גאות, אבל לאוקיינוס שלם יש. סרט יוצר שינוי בזמן על ידי שימוש בסדרה של תמונות שנראה שיש בהן זרימה עם שינוי מתמיד ביניהן. אם עוברים בין התמונות מהר מספיק, המוח שלנו קולט את מעבר הזמן מרצף של תמונות סטטיות. אף פריים בודד של הסרט לא משתנה, או מכיל את מעבר הזמן. אבל זו תכונה שנובעת מאיך שהפיסות קשורות יחד. התנועה היא אמיתית, ועדיין גם אשליה. האם הפיזיקה של הזמן יכולה להיות איכשהו אשליה דומה? פיזיקאים עדיין חוקרים שאלה זו ואחרות. אז אנחנו רחוקים מהסבר שלם, לפחות כרגע. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.